12 ו-8. וזה אומר שהם כבר לא רוצים ללכת איתי לשום מקום. ולהוציא אותם מהמסכים שלהם, מאוד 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 קשה. אז אמרתי, במקום להילחם איתם, מאוד קשה, אני אחפש חוויות טכנולוגיות, שבו גם אני מאוד מאוד אוהבת, ונצא החוצה ביחד, ואז הם יגידו, יו, איזה אימא מגניבה, איזה כיף להיות איתך וכאלה. אז היום הבאתי לכם כל מיני אופציות לחוויות טכנולוגיות לכל המשפחה. אז הדבר הראשון שאני רוצה לספר לכם עליו, הייתי באחת החוויות באמת המטורפות שיצא לי לחוות בחיים שלי, זה נקרא Level 3 בדיזינגוף סנטר, מתחם VR בהשקעה של 4 מיליון שקלים, ואתם שואלים את עצמכם למה כל כך הרבה כסף ומה חידש לנו פה, כי יש הרבה מתחמי VR. אז קודם כל אתם נכנסים לתוך מקום באמת מטורף, מעבר לזה שבדרך כלל ב-VR, אוקיי, שמים לי את המשקפי מציאות מדומה. זה מקום אמיתי או שזה מה שרואים במשקפיים? לא, זה אמיתי. זה מקום אמיתי, ככה הוא נראה בדיזינגוף סנטר, ליד... אם הוא לא היה אמיתי, היית רואה דרקונים וכאלה. אני יודע מה. היית רואה זומבים, היית רואה... רגע, אבל מה שקורה זה כזה דבר, מה המיוחד פה בעצם? אחד, אני שמה את כל הדברים עליי, אני שמה על הגב ועל הבטן, אני שמה שני חיישנים על הידיים, שני חיישנים על הרגליים, ומה שמדהים, אני נכנסת לתוך... עולם מטורף, כמו סרט של דיסני, ואני רואה את עצמי בסוג של אבטאר. יש לנו גם סרטון שממש אפשר לראות, אני לא יודעת אם הם יקרו את זה, אבל יש לנו ממש סרטון, אני רואה, נגיד אני אחס איתכם, אני רואה אותך כאבטאר ואותך כאבטאר, אז את יכולה לשחק עם הילדים. ואני משחקת איתכם. הכחולים האלה? לא, אבטאר זה סוג של דמות וירטואלית. עכשיו, אני לא רואה אותך כמו שאתה במציאות, או אותך כמו שאת במציאות, אבל אני רואה אתכם, ויש לי אינטראקציה בין אישית איתכם. זה אומר שאני יכולה ללכת, אם אני פחות טובה בניווט, כי אני פשוט מצאתי את עצמי עומדת. עכשיו, אני יודעת שהכל מישור, ואני יודעת שאין כלום, אבל אני כמו מפגרת, עומדת, מנסה לעבור את המכשולים. כולם עולים אליי. כמו מתקשה, יש לנו איזה נקודה רגישה עם המילה הזאת פה. כן, כמו, כן, היו לי שם מגבלויות, ובאמת החוויה, עכשיו, מה שקורה ב-VR הרבה פעמים, יש את הסחרחורת. בגלל שכל הזמן זזים והמתחם ענק, לא מרגישים סחרחורת. אני ברמה של סרטים גם קשה לי לראות הרבה פעמים, אין סחרחורת. כיף מטורף. יאללה, מגניב. יאללה, מגניב. מה עוד? אנחנו נשארים בעולם ה-VR, אז אני רוצה לקחת... אני נשאר שם. אנחנו רוצים שהילדים שלה... התייחסו אליה. בדיוק. שלפעמים התייחסו אליי. כן. ולא רק לכסף שלי. קולנוע זה יותר הקטע שלי. אז קולנוע, תראו, יש הרבה...